לשבת ולבכות כאילו מישהו מת. אני פשוט מפחדת ממכם, ראיתי את הסרטונים שלכם, או מישהי ש... זה, מחזיקה תמונה שרשום ביבי כואב לי הכוס. אבל אם עכשיו ימנית הייתה עושה את זה, היו אומרים שהיא פרחה, ברברית, מזרחית, מרוקאית, קורדיה או עיראקית. בבקשה ממכם, עם ישראל, בואו לא נהיה פריירים, עזבו שטיות בצד. שמאלנים, בבקשה, תארזו מזוודה ותעופו! פשוט תעופו מפה, תעופו מפה! אין לכם חלק לא בעולם הזה ולא בעולם הבא! תעופו מפה. אני שונאת אתכם, שמאלנים. אנחנו שונאים אתכם! אתם לא שייכים אלינו. אתם הורסים לנו את האווירה. אתם הורסים לנו את החגים. ואני לא אסכים שתעשו איזה דברים לעג לבורא עולם. תעמדו עם הירום שלכם. ככה היה בסדום והמורה בסרט שראיתי. פשוט תעופו מפה. תעופו! נו לנו לנוח! אנחנו אוהבים את בורא עולם. אנחנו רוצים ליהנות מהחגים? אנחנו מחכים לצאת אחרי זה לעבודה? אתם עושים הפגנות בבלפור אלפי איש, אנחנו לא נצא מזה! פשוט תעופו! תעופו, תעופו, תעופו! לא טוב לכם פה! תעופו לגרמניה! תעופו למקומות אחרים! לכו תתחברו לאיפה שיתאים לכם! תניחו לנו! תניחו לנו! אף אחד לא מעז לדבר על זה! כואב לי! תעופו! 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 בזכות הכיפור הזה כולם בואו נתפלל כאן ביחד. שמאל, תעופו לנו מהחיים. אין לכם חלק פה. סלמת.